הורים יקרים, בסרטון היום אני רוצה להסביר לכם למה עושים ברית מילה ומדוע דווקא ביום השמיני. אחת המצוות שעם ישראל שומר בהדיקות במשך דורות היא מצוות ברית המילה. זוהי המצווה היחידה שמובטח שעם ישראל ישמור אותה בכל מצב ובשמחה. המקור נמצא בספר בראשית. ובין 8 ימים ימול לכם כל זכר לדורותיכם. ברית המילה מסמלת את הקשר הישיר בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. קשר קבוע שאנו מטביעים בבשרנו את השייכות הרוחנית שלנו לעם הנצח ולבורא עולם. סימן זה נקבע דווקא באיבר ההולדה, שהוא הסיבה לקיום המין האנושי. הקדוש ברוך הוא לא ברא את האדם שלם בכוונה תחילה, כדי לרמוז לו שכמו שבידיו להשלים את צורת גופו על ידי הסרת העורלה המיוחדת, כך בידיו של האדם בלבד ניתנה האפשרות להשלים את צורת נפשו, מידותיו ואישיותו. העורלה מסמלת אטימות, וברגע שהיא מוסרת נפתח שפע רוחני לאדם ומתלבשת בו רוח הקדושה. גמרא מספרת על דוד המלך שנכנס לבית המרחץ, ראה את עצמו עומד ללא בגדים, אמר, אוי לי שאעמוד כך בלא מצווה. כיוון שנזכר במילה שבבשרו, נתיישבה דעתו. לאחר שיצא אמר עליה שירה, שנאמר, למנצח על השמינית, מזמור לדוד. מזמור זה נאמר על המילה הנעשית ביום השמיני. למה לא ביום הראשון ולמה לא ביום השני ללידה? למה לא ביום התשיעי? סיבה הראשונה היא שכך נצטווינו בתורה הקדושה, שהיא ספר ההוראות שניתן לנו מאת הקדוש ברוך הוא לניהול תקין של החיים בעולם הזה. הוא בוודאי ידע את העיתוי הנכון והמדויק לבצע בו את ברית המילה. הסיבה השנייה קשורה לכמה עובדות מעניינות שהוכחו מבחינה רפואית ומדעית, והן מחזקות את העניין של מדוע דווקא ביום השמיני. מנגנון קרישת הדם שבגופנו תלוי בגורמי קרישה הנוצרים בכבד. בימים הראשונים שאחרי הלידה, הכבד של התינוק עדיין איננו בשל דיו כדי ליצור קרישת דם. ובוודאי שגופו של התינוק לא מסוגל לעמוד בעומס של פעולה כירורגית כזו או אחרת. הדבר עשוי חלילה לגרום למותו של התינוק כתוצאה מאיבוד דם בלתי פוסק. בגיל 8 ימים, זה בדיוק היום שבו הכבד מתחיל להתאושש ותפקודיו משתפרים. זה היום שבו קיימת רמה מספקת של גורמי קרישה ומניעת דימום. מחקר שהתפרסם בניו יורק קובע שביום השמיני גורמי הקרישה מתרבים בקצב מהיר ומגיעים לשיא של 110%. החל מהיום התשיעי ואילך, הגוף עצמו מתחיל לייצר 100% קרישה עד סוף חייו של האדם. כשאנו מתבוננים בממצאי המדע, לא ניתן שלא להתפעל מהציווי המדויק של וביום השמיני ימול את בשר עורלתו. נוסף על כך, המרכז האמריקני הגדול בעולם לבקרת מחלות קובע כי התועלת בברית מילה עולה על הסיכון. וטקס המילה היהודי עוזר למניעת הדבקה במחלות מין ובאיידס. הארגון ממליץ גם לשאינם יהודים לערוך ברית מילה. דברי הארגון מתבססים על מחקרים שנערכו בשנים האחרונות ומסבירים את סיבת ההדבקה המופחתת בקרב גברים נימולים. הם טוענים שהדבר קשור למבנה העורלה. השכבה הפנימית של העורלה מכילה תאים הפגיעים לנגיף האיידס. אצל גברים לא נימולים, העורלה ארוכה יותר
ולכן קל יותר לנגיף לשהות בשכבה הפנימית ולהתקדם הלאה. זה מעניין לראות את ההתאמה המוחלטת בין המחקרים המדעיים לבין ההנחיות שקיבלנו מיוצר האדם. מקווה שהחכמתם. אתם מוזמנים לבקר באתר ולהעשיר את הידע שלכם בעוד נושאים מעניינים או ליצור קשר. אשמח ללוות גם אתכם בברית מילה כהלכה. להתראות בסרטון הבא.